משרד שלי. זה לא היה פשוט לשכנע את דוקטור יהודה ברוך ואת משרד הבריאות להסכים לפגישה הזו. באברבנאל, כמו ביתר בתי החולים הפסיכיאטריים, רגילים לתלונות, אבל בדרך כלל פותרים אותן בתגובות לקוניות לתקשורת. הפעם התעקשנו שהדוקטור יפגוש את התלונה בדמות המתלוננת עצמה, פנים מול פנים. אושפזתי כאן ל5 ימים, אחרי מחשבות אובדניות. לא קיבלתי יותר מדי הסברים לאן אני הולכת ומאיזה סיבה. אנחנו חושבים שלהגיע לאשפוז צריך, יש מקרים שצריך, וצריך לדון היטב אם צריך או לא. לכן בהחלט אני אברר אם היית צריכה להגיע לאשפוז. אף אחד לא דיבר איתי על אשפוז במחלקה סגורה. לא ראיתי לא פסיכולוג ולא פסיכיאטר בכל השהות שלי פה. הושלתי שאני מגיעה למקום שיטפל בי, והגעתי למקום שיתעלל בי, שהייתי צריכה לצפות בו מתעלל באנשים אחרים, ואני כבן אדם בריא אולי יכולה לעמוד בזה. ויש פה אנשים שאין להם את היכולת להתגונן, ואין להם את היכולת להגיד איה, או אל תדברו איתי ככה. בית החולים, כל בית חולים, ודאי שבית חולים פסיכיאטרי, הוא מקום רע. הוא רע הכרחי והוא רע, אני מקווה שבמיעוטו, אבל הוא מקום רע. הצוות צריך להיות גם אסרטיבי. אם החוויה שלך הייתה קשה מדי, אני בהחלט צריך לבדוק מה היה גם מהצד של הצוות. התעלמות מוחלטת מיכולות שזועקות לעזרה כי הם נפלו, כי הם שוכבות בשתן של עצמן כבר שעה בחדרים, כי הם לא מצליחות ללכת בכוחות עצמן לשום מקום, גוררות את הרגליים ואני צריכה לסחוב אותם. המטפלים צריכים לסחוב אותם. אני קראתי באופן אישי לאחות מספר פעמים והיא התעלמה. היא הסתכלה וסובבה לי את הראש. אחת החיות שלך הדליקה סיגריה ליד חולה שמחוברת לבלון חמצן באמצע הלילה. אז א', אני אומר, מקרים פרטניים כאלה אני אשמח לקבל יותר פרטים ולטפל בהם עניינית וכמובן לבדוק אותם. הן קוראות למטופלות פסיכיות ומשוגעות. אם אחד מאנשי הצוות שלי אמר את המילים האלה, זה לא תקין. לא אחד. כל משמרת זו הייתה מישהי אחרת, בחוץ מאחת ומהאח שעוד איכשהו היה אפשר לדבר איתו בצורה הגיונית, לא היה שם אף אחד אחר כזה. התחושה הייתה שאני נענשת, שאני יושבת בבית סוהר, ואני לא יודעת על מה. שום תוקפנות מצידם לא הייתה מוצדקת. אתה מגיע לשם שבר כלי, אין מה להילחם בך בכלל, וגם ככה מסתממים אותך בצורה שאתה כבר לא יכול לדבר. איזה סיבה יש להתעללות הזאת? איזה סיבה יש שאנחנו נעמוד ו5 דקות נשכח שאנחנו שם ונדבר על שיער ועל טיפוח ונפיח בהם קצת תקווה שאולי הם יהפכו להיות נשים בסוף כשהם יצאו ויבואו הצוות הרפואי ויצרח עלינו שפה זה לא בית קפה ושנתפזר מיד. אתה מודע לזה שיש לך צוות רפואי שזאת שיטת הטיפול שלו? אם דברים כאלה קורים הם לא תקינים וצריך לתקן אותם. האם יש מדי פעם אנשים שאנחנו מסיימים את ההתקשרות איתם כיוון שאנחנו מוצאים אותם לא מתאימים? התשובה היא כן. לצערי, בעיקר בתחום כוח העזר, זה לא שבית החולים עמוס בקשות עובדים וכל מה שהוא צריך רק לבחור. איפה אנחנו הולכים? המחלקה. כי אוהבת לשבת. מה? בסדר? הם לא נתנו לי להיפרד, הם זרקו אותי פה בין שתי הדתות ואמרו לי שעד שאני משתחררת, אני פה. מה זאת אומרת? חשבתי עלייך, בסדר. קשה להיות פה. מה שלומך? בוא לך זה ראשון. אני חושבת עלייך, כל יום אני חושבת עלייך. מעניין מה היית, איך היא מסתדרת, כתבת, מעניין וזה. מה, את לא מאופרת היום? אני לא מאופרת בכלל. דווקא היום? תמיד מאופרת. מקסים. בואי תקרא, אתה רוצה לצלם את הזה או שנצא? רגע לפני שנטלי שוחררה מכאן, היא פגשה את אחת הרופאות הבכירות במחלקה. היה שם רגע אינטימי של הרבה אמפתיה והבנה. עכשיו שחזרה לכאן איתנו, הראשונה שחיפשה נטלי הייתה אותה רופאה.
אפשר שנייה? תוקה שלי, מה נשמע? אז למה את ככה? כי לראות אותם. מה? סתם לראות אותם. את מי לראות? את כל הבנות. אבל את רואה, את אמרת שאת עשית תוכנית ואת עושה יופי. תוקה שלי, את זוכרת שאמרנו? ברור. בזכותך באמת. ככה מודה. תודה. שמחה לראות. רציתי להגיד לך תודה, זהו. בבקשה מותק, ביי. הייתי שואל לך פגישה חמה עם דוקטור אור. דוקטור אור מדהימה. פשוט דבר אין לי מילים עליה. דוקטור אור, אתה שאני ממש יושבת בוכה. הסברתי לה שהיה לי מאוד קשה לא להיפרד מהן כמו שצריך, ושהיה לי עוד יותר קשה לראות את היחס שהן מקבלות, שאני מתחננת שהיא תהיה מעורבת כשאני אצא, כי אין לי על מי לסמוך שם. לא השארתי שם מישהי שאני יכולה לסמוך עליה עם הבנות. אמרה לי, את סטודנטית לעיתונאות, נכון, את מסיימת עוד חודשיים. תעשי את מה שאת יודעת לעשות. בעצם רוצה לצעוק את הצעקה שלהם. לוואי והם היו יכולות לצעוק את הצעקות שלהם, אבל אני גם חושבת שהן נמצאות תחת כל כך הרבה פחד, שגם אם הייתה בהם את השפיות, הם לא היו מסוגלות. לקחת ללב? קצת? איך זה היה? טוב לראות אותם. אתה חושב שהיא הייתה צריכה להיות פה 5 ימים? שאלה טובה. באמת שאלה טובה. תראה, אני שופט לפי התוצאה. איך את מרגישה היום? לא טוב. לא טוב. זאת אומרת שאולי היא זקוקה עדיין לטיפול. יפה. והשאלה היא באיזה מסגרת. ועל השאלה הזאת באמת יש חילוקי דעות קשים. עם קונפליקטים לא פשוטים. כי כשאתה כמנהל מחלקה חותם על שחרור, וחלילה המשתחרר פוגע בעצמו, אתה לא תישן בלילה. דהיינו, הסיכון הוא כפול. מצד אחד להשפז מי שאולי לא אמור להיות מאושפז במחלקה סגורה. מצד שני, לשחרר מישהו... אין ביקורת שהיא זקוקה לטיפול והיא גם מטפלת בעצמה היום. השאלה היא אם הייתה צריכה להיות פה. שאלה מצוינת. נטלי, צריך להבין, לא חולקת על ההחלטה להשפז אותה. היא לא מבינה, וגם אנחנו, מה עשתה שם 5 ימים, ומדוע לא טופלה אף לא פעם אחת במהלך אותם 5 ימים. תבטיח שתעשה שינוי. עוד פעם, אני מבטיח שאני אעשה שינוי, אבל אני מבין שהשינוי הוא שינוי הדרגתי. אין פה מהפך. מנסים לבחור את האנשים המתאימים. אפילו הרשת פנות זה כל כך קשור, כל כך קשה. משרד הבריאות מסר לנו בתגובה שנסיבות האשפוז נבדקו ונמצאו מוצדקות. התלונה על שלא ניתן למטופלת הסבר מצביעה על התנהלות לא תקינה. צודקת גם הטענה שנטלי אמנם נבדקה, אך לא ניתן לה כל טיפול במהלך ימי האשפוז. האירועים המתארים יחס מזלזל ופוגע אינם ראויים, ואנחנו מגנים אותם. הנהלים בעניין זה חודדו, וחשיבות היחס למטופל הודגשה באופן מיוחד. תודה רבה. מצטערתי, משאתי עליך, אבל זה היה צריך להאמר. זה חלק מהעניין שצריכים לדבר צריכים להגיד. תודה. טוב. כן, אני חייבת לציין שהתנהלות בית החולים אברבנאל והעומד בראשו, דוקטור יהודה ברוך, ראויה לציון, כי מרגע שנחשפו לפרטי סיפורה של נטלי, ביצעו באברבנאל תחקיר מעמיק, והסכימו לאימות יוצא הדופן שראיתם, בדרך כלל לא מצלמים במחלקות הסגורות. גם אחרי צילום הכתבה, כשנודע לנו על אירועים בעייתיים נוספים שמתרחשים בין כותלי בית החולים, ההנהלה ביצעה בדיקה דחופה כדי לאתר את האחראים לכך, ואנחנו מאוד מקווים שהמראות והעדויות הקשות שתוארו בכתבה הזאת לא יחזרו על עצמם. זהו.